של התכנון, של פתרון הבעיות, של מדינת ישראל העומדת לקום. עכשיו הבעיה השלישית שהוא דן עליה, וזה היחס לפוליטיקה העולמית, היחס לגאולה, ימות המשיח וכו' וכו'. ורק מתוך כך התיישב יחוסין הפוליטי ההובי אל הפוליטיקה הכללית. איך אנחנו מקימים מדינה? טוב מאוד, אבל איך זה מסתדר מחסים שלנו עם העולם כולו? וערכה האנושי הלאומי של האנטישמיות המדינית הערבית ילך ויבטל. כלומר, הערבים יש להם אנטישמיות כלפי האנטישמיות מדינית. יש בגלות אנטישמיות אישית, שונאים את היהודים, עושים להם צרות, ופה יש אנטישמיות. איפה התיקים שלי? מה? לא אפשר, אפשר להשאיר שם. ויש עכשיו אנטישמיות ערבית נגד מדינת ישראל. איך נפתור את הבעיות האלה? זה נכתב לפני 110 שנים וזה עדיין שווה. סוגריים, האנושי והלאומי, להוציא האנושי הלאומי, כלומר פוליטי, לאומי, להוציא את הברבריות הפרטית. נוסף לכך, יש ברבריות פרטית של ערבים, סתם פרי אדם, תולדת התעוררות האינסטינקטים הגסים והפראים של החיה שבאדם, שנגד התנפלויותיה בוודאי חובתנו היא להגן עלינו, כי הגן כל אדם על עצמו לחושו. על זה אין שום חידוש. יש ערבים הם פרי אדם, הם אוהבים להרוג יהודים, חיה שבאדם. טוב, אז מה? אז ברור שצריך להתגונן. בואו נחשוב לנתיבות ישראל כף. זה, בזה אין חידוש. אלא החידוש הוא האנטישמיות הלאומית. יש אנשים חשבו, אנשים טובים ותמימים, חשבו, אינם חושבים. למה הייתה אנטישמיות? יהודים פה, שם, מפוזרים. אבל אם נקים מדינה, או הכל יסתדר. וזה לא. כי את שאיפתנו הפוליטית האידיאלית, שאיפת התקווה והאמונה של אומתנו ושל רבים מגדולי האנושיות של אומתנו לגאולתנו השלמה, מה שיש שאיפה גדולה בעם ישראל, של הגאולה,
זאת אומרת, הקמת המדינה זה חלק מהגאולה. ושל רבים של האנושיות שלא מומתנו. זאת אומרת, גויים, חסידים אומות העולם, שמאוד אוהבים את עם ישראל, לגאולתנו השלמה, עם מלך ביופיו, המשיח, וארמון על משפטו, הוא ישפוט, בגילוי הופעת רוח קודשנו האלוקי, משיח, רוח הקודש, חלילה לא, להכיל ולהצפיל. כלומר, לא לומר, או אל תדבר דברים כאלה, אתה משיחי, אתה משיחי. מכירים את הטיעון הזה. הרב צודה הוא משיחי, הרב קוק הוא משיחי, וזה ביקורת. לא, נכון? אנחנו משיחים, זה לא אלבון. מלבד מה שהיא ראש פסגת אידיאליותינו הלאומית הפנימית, השיא זה באמת להיות משיחי, נכון מאוד. זה השיא. הרי הוא גלויה מפורסמת דייה בסדרי תפילותים, דברי נביאים וחכמים, ראשונים ואחרונים, ואותם גדולי האנושיות הנ"ל. זה לא חידוש שאנחנו משיחיים, זה כתוב בכל מקום. כתוב בתורה, במשנה, בגמרא. וגם הגויים יודעים את זה. אז מה אתה רוצה להסתיר? בקונגרסים הציונים מאוד פחדו, גאולה וזה. לא, אנחנו לא משיחיים, אנחנו רק הגנה של עם ישראל וכו'. אבל דווקא מפני היותה ראש פסגת זו, ומפני היותה גלויה מפורסמת בכל הדברים הקדושים והגדולים ההם, דווקא מפני זה איננה ממיתה יישובינו, ארצי ישראלים, כל פחד וחששה והתנגדות. כלומר, אם אנחנו נדבר על המשיחיות, אל תחשוב שזה מה שיעורר שנאת הגויים, שלא צריך לדבר כזה שקט, רציונלי. אתה טועה, אלא בהפך, מעוררת אליו את הסימפתיה והתעניינות יותר עמוקה של כל החלקים הישרים וההומניים שבלאומיות הערבית והפוליטיקה הכללית, שעל פי הכרה אידיאלית יוכלו להשפיע אחר כך גם על השדרות הנמוכות ביותר. אם אתה תדבר משיחיות, אתה תעורר את הסימפתיה ואת העזרה של החלקים הכי חשובים של המין האנושי, והם יעזרו למדינת ישראל. כי אם אתה אומר סתם אנחנו קבוצה של אנשים, רוצים להקים לנו פה איזה משהו, למה שתקימו לעצמכם? מי אתם ומה אתם? סתם? לחזור לפה? למה? מה הצדקה? תגורו בכל מקום. מה עכשיו כל קבוצה בעולם תתחיל להקים לעצמם מדינה? מה לא נעשה מזה? לא. זה האידאל הגדול שבתורה, שבתנ״ך. הרי המין האנושי שיש לנו עסק איתם, הם נוצרים ומוסלמים, שיודעים את הערך של ה... הם יודעים מה זה התנ״ך. אז האנשים האידיאליסטים בעולם התפעלו מזה, ומתוך כך זה גם יעבור לכולם, לכל הפשוטים. דווקא מתוך שני היסודות האלה מתברר את האמת הפשוטה ששאיפתנו הפוליטית האמיתית היא הלכתה למשיחה. זה האידיאל הגדול שלנו, ש... היא הלכתה למשיחה. שני היסודות האלו, שמה זה שני היסודות? מה שראינו קודם, משיח ורוח הקודש.
אנשים אידיאליסטים במין האנושי, שהיא אינה עניין בשום אופן רק ליישובינו ארצי ישראלי הנוכחי של עצמו. טוב, עכשיו יש התיישבות בארץ, זה טוב, זה מעולה, זה נפלא, אבל זה לא הכל, זה רק התחלה. אלא לאמונת המשיח, משיח צדקנו, עם כל האידיאליות האוניברסלית הגדולה מחוברת לה, וכל איש ישר ואידיאלי בין גזע ודת איזה שיהיה, ישמח לתת ידו איתנו לסייע לנו ביישובים בארץ הקודש, שהוא ראשית התחלת התכוננות והתקיימותה והתגשמות הריאלית של אוניברסליות זו. כלומר, אתה רוצה לשכנע את המין האנושי, אז מה לדבר? גם אנחנו בני אדם, הערבים מפריעים לנו, וזה לא, זה רמה נמוכה. צריך לדבר ברמה גבוהה, גם בתוך עם ישראל לדבר ברמה גבוהה, וגם בכל המין האנושי, שזה נגד הפוליטיקה של המזרחי, שהם אמרו, בואו לא נדבר גבוהות, זה יחיק, זה יפחיד. מה? הדבר יהיה דודי. זאת אומרת, אתה משיחי. אתה יודע מה אתה קורא משיחי? ולפיכך, כל מה שנברר יותר ויותר לעצמי ולעולם כולו, את שאיפת הפוליטיקה הישראלית האמיתית ואחרי המקוריים, בשבילה אנחנו מקימים מדינה. סתם מקלט? לא, בשביל אידיאלים גדולים שלנו ושל כל המין האנושי, בשביל זה אנחנו מקימים. בתור יסודותיה הפנימיים של תנועת תחייתנו, יש התחייה. מה זה התחייה? שיבת ציון, שיבת הארץ, דברים טובים מאוד. אבל יש גם יסודות פנימיים, שזה ימות המשיח. כמו שאמרו, התנועה הציונית היא המדינה בדרך, והמדינה היא ימות המשיח בדרך. וכל מה שנעמיקים ונבליטים יותר ויותר במהלך חיינו בעבודת תחייתנו, לא רק את ההווה, אלא העתיד הגדול, ככה תתגבר ותתפשט יותר ויותר ההכרה הנכונה בפוליטיקה ישראלית שהפוליטיקה אידיאלית. ככל שנדבר על זה, זה ישפיע לטובה על הפוליטיקה שלנו. נקודותיים. שהפוליטיקה אידיאלית, כי אין לעם ישראלי פוליטיקה תגרנית רגילה. כלומר, כל עם רוצה לקדם את עצמו ולהביא ברכה לעצמו ולהתחרות עם אחרים, אנחנו נרוויח כסף. לא, זה לא עניין שתגרנית רגילה שבתוך האגואיסמוס קיבוצי גס. כמו שיש אגואיזם אישי שלי, יש אגואיזם לאומי. לא נכון. וכליה, יסודותיה, שנאת הבריות כללית וחומרניות שפלה. אנחנו נכבוש עמים אחרים, נקה עמים אחרים, נרוויח הרבה כסף, וכליה תותחים ורובים וכל כלי משחית. מה שמעניין אותנו, הכלים, איך אנחנו, זה תותחים, זה מלחמה. כי אין זכות קיום ולא חפץ קיום לפוליטיקה הישראלית ולא היסוד האידיאלי הנעוץ בחיזוק כוחה התרבותי של האומה, הרוחני של האומה, שהוא מתייחס ביחס פנימי להתעלות התרבותית האידיאלית של העולם כולו. בוודאי צריך פוליטיקה מעשית, פרקטית, כלכלית, מדינית, חקלאית, צבאית, אבל לא לשכוח את הנשמה. עם בלי נשמה, זה יקלה למשברים קשים. זה הנשמה. הנשמה היא ה
האידאל הגדול, וזה מלא את הארץ דעת השם, בשבילנו ובשביל כל העולם כולו. יש יקרות שהרב גוק אומר, מה שמחללים שבת בארץ, זה מפריע לתהליך התחייה הלאומית. כי הגויים, הם אומרים, זה עם קדוש, עושה רושם, עם ישראל, אבל אם אתה מחלל שבת, אז ביניהם אתה כבר לא עם ישראל, ודאי שנשמדית את עם ישראל, אבל בפועל הם לא רואים את זה. כי הפוליטיקה הישראלית הגדולה, אין בצד של תחרות לאומית, תחרות לאומים קטנה, כמו שיש אצל העמים שרבים ביניהם, מפני שהיא מהודקת, מחושרת, בהתעלותה האידיאלית של האומה הישראלית ושל העולם הכללי, ובמהפכות הגדולות הרוחניות וגם הפוליטיות, שתביא לאנושיות התעלות אידיאלית זו בדרך התפתחותה. המטרה היא לא הדבר, דיברנו על זה כבר הרבה פעמים, שהמזרחי, כדי לא לעצבן אנשים בקונגרס הציוני אמרו, ולא לגבי חרדים, לעצבן חרדים, לא, זה לא גאולה, זה לא, זה להציל את היהודים מפוגרומים, ולהציל את הכבוד של היהודים, זה הכל, זה לא קשור לדת, זה אפילו ודאי לא קשור לגאולה. אז היה פעם, רמת גל, לא יודע, או שר הביטחון, לא יודע, איזה רפול, מה היה תפקידו, אמר, אסור לסגת מיהודה ושומרון, כי זה מגן על ארץ ישראל. כתב הרב סיודה חריף, לא צריך לשמור על יהודה ושומרון, לא בגלל שזה מגן על מדינת ישראל, אלא כי זה מדינת ישראל. אמר לו תלמיד שאצלו בבית, הרב, זה יעבור מעל ראשי התלמידים. אמר, העם הזה צריך לשמוע דברים גדולים. ומשה רבינו, בגלל שהוא אמר, לא ימינו לי, שים ידך, צורת כשלג וכולו, קיבל נזיפה משה רבינו, כי הוא אמר, העם הזה הוא לא יבין דברים גדולים, צריך לדבר איתו דברים קטנים, לא, צריך לדבר עם העם הזה דברים גדולים, כי הוא עם גדול, נקודה. זה לכל אורך הקו של הרב סיודה ושל הרב קוק וכולו, לא רק בגלל שזה אמת, אלא גם בפועל, מבחינה פרקטית, פוליטית, זה מה שיעזור לתקומת המדינה, לדבר דברים גדולים, גדולים, אמיתיים וכולו. אתה לא, אנשים קטנים, אתה משכנע עם דברים קטנים, אנשים גדולים, עם דברים גדולים. מה אתה רוצה לשכנע בן אדם ללמוד בישיבה, כי יקבל מלגה, כי ימצא שידוך? לא באמת. אלא אידאל גדול עליון ללמוד תורה, אז הוא מוכן. מה אחרת, מה זה? מטומטם אחד פה. במקום להרוויח כסף, הייטק, לומד איזה פה משהו שלא מבינים כלום. וכי יש חפץ קיום או זכות קיום לפוליטיקה היישובית הנוכחית שלנו, ואותה משמש את יסוד ההתחלת לכל אותו חזון הקודש הגדול. כרגע יש, איך הוא אומר, פוליטיקה יישובית. שיבת ציון, בניין הארץ. לא חשוב מאוד, מצווה גדולה, אבל זה רק בגלל שזה הכנה, בגלל שזה התחלת דגאולה, אלא זה לא כל הגאולה, זה התחלת. ולא, זה חילונים שאמרו, לא, הקמנו מדינה, זהו. וזה הסתיים החזון.
לא, לא צריך יותר, הכל שלם, אפשר לשכלל פה ושם איזה דבר קטן. לא נכון, זה רק התחלת. ולא זו בלבד, שישובינו הארץ ישראלי, מרבה להועיל בהווה, בהפרחתם האקונומית והקולטורית של הארץ, והעם היושב בה, זה נכון, ודאי. יישוב הארץ, עכשיו, זה מתפתח מבחינה כלכלית ומבחינה רוחנית, נכון, ברוך השם, של הארץ והעם היושב בה, אלא שהוא מכונן, הוא מבסס בכלליותו את העושר האידיאלי האנושי הגדול, תקוות כל טובי בני אדם. אנחנו בונים את העושר העולמי בזה שאנחנו מקימים מדינה. זה לא אגואיסטי שלנו. זאת הארץ שלנו, אבל תיקחו, יש לכם רצון. כל זה אמיתי, אבל זה קטן. זה לא לשכנע את האנשים האידיאליסטים הגדולים במין האנושי לעזור לנו, שעדיין אנחנו זקוקים להם. בשלב זה בוודאי, אנחנו לא... וגם היום אנחנו זקוקים. אז צריך לדבר בגודל, הגודל אלוקינו. ואין בשעה זה, העומדת לפנינו על הפרק, נשתמש בענייני הפוליטיקה הנוגעים לנו, להתחיל, להביע ולברר את עניין הפוליטיקה המקורית שלנו, האמיתית, העליונה, בתור יסוד לעבודת חייתנו, ליישובינו, בארץ ישראל בפרט. הננו נותנים לה בזה תפקיד חשוב ואדיר מאוד. למה? לתפשטף ריש, עין ימל, במה היה מדובר? ביישוב הארץ ובשיבת ציון, בעיקר ביישוב הארץ, כי בלי יישוב הארץ אי אפשר לעשות שיבת ציון, אי אפשר שיהודים יעלו, אין פה מה לאכול. בתור חלק, בתור הכנה, תפקיד חשוב אדיר מאוד במהלך התנועה התחייה הישראלית בהיסטוריה הישראלית. קובץ התרבות הישראלית וכו', זה קובץ, אפשר למצוא את הקובץ הזה משלי בבית. הוא אמר צריך לכתוב דברים מתאימים, דברים עליונים מתאימים לדור שלנו, בשביל זה הוציא את הקובץ הזה, וכתבו עוד אנשים בקובץ הזה, וגם הוא כתב שני המאמרים החשובים מאוד, המאמר התרבות הישראלית, כלומר מה מהות עם ישראל, והמאמר השני על הפרק פוליטיקה, וזה עדיין שווה היום. פחדתי שלא נסיים בזמן, בסוף לא רק שסיימנו, אלא עוד נשאר לנו קצת זמן. כן, יש שאלות, רצינו, תמיד יש לו שאלות. אם הבנושא שלנו היום... יש אדם אין לו שאלות, אינו יודע לשאול. ויש אדם יש לו שאלות. אז או שהוא תם, או שהוא רשע, או שהוא חכם. רשע אנחנו לא, אנחנו בין תם לחכם. אנחנו חכמים, לא יודעים בישיבה, אבל לעומת הרב קוק והרב צודה, תם, אז זהו. התם החכם הזה רוצה לדבר, לדבר תם חכם. כיום הזה אין לנו זכות קיום, עד שלא נגיד בפמלה שאנחנו רוצים גאולה, כל המשרד? נכון, אבל אנחנו גם, זה בספר אורות, גם אם באופן מודע אנחנו לא רוצים גאולה, באופן סמוי, בנשמה, תת מודע, זה מה שאנחנו רוצים. זאת אומרת, גם האנשים החילוניים שמדברים, נמוך, זה, מה שדוחף אותם בארץ ישראל זה תשוקת ריבונו של עולם, בשבילנו, בשביל העולם כולו. יש פסקה, פסקה מיוחדת, ארוכה בספר אורות, שהגאולה
היא בתוכיותה של כנסת ישראל. ואף על פי שלא אומרים את זה בפה מלא, לא החילונים אומרים את זה בפה מלא, וגם הדתיים לא מבינים שזה מה שיש בפה מלא, זה מה שיש בפנים. ולכן, אם היינו מקימים מדינה, כמו שאתה אומר, רק על יסוד טכני, מעשי, פרקטי, כלכלי, ביטחוני, היא הייתה נופלת. אבל בפנים זה לא זה. אבל צריך כמובן לעמול שהבפנים יצא החוצה. לכן, אפשר לראות כל ספר נתיבות ישראל, חלק א', חלק ב', הרבה מאמרים פוליטיים. אבל פוליטיקה, מפלגה זו, נעשה ככה, נעשה ככה. אבל תמיד הם מסתיימים מתרוממות, כנסת ישראל, הקץ המגולה, האומה הישראלית. גם מאמרים עם ביקורת קשה, אבל תמיד זוכים, אנחנו בדרך. אחרת אתה צודק, יגיע לחורבן. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, חורבן בית שלישי. אבל לא יהיה. כי כבר חלו תמורות פנימיות עמוקות בעם ישראל, אבל הם לא מודעים. יוצא ספר אורות, שאנחנו לא צריכים להסביר לאנשים האלה דברים שהם לא יודעים, אלא לעזור להם לגלות מה שיש להם בפנים. עוד שאלות? אין שאלה. הלכתה למשיחה זה ביטוי שאומרים לנו, תראה, הלכות האלה, קורבנות, בית המקדש, זה הלכתה למשיחה. אבל פה הוא כותב את זה בסוגריים, במרכאות. כלומר, מה שאנחנו עושים עכשיו, זה בדרך הכנה, התחלת ימות המשיח. ימות המשיח התחילו. אז הימים הם הרבה יותר גדולים ממה שאתה רואה. לכן הוא משתמש בביטוי הזה, הלכתה למשיחה. התחלתי דגולה, אפשר לומר, הלכתה למשיחה. ראיתי לפני מישהו יראה לי מאמר, מישהו התראיין על הרב סיודה וזה, חסיד של הרב סיודה, כתב ספר עליו. הוא אומר, אומרים שהרב סיודה יהיה משיחיסט. לא, הוא לא יהיה משיחיסט. כי זה מילים של גנאי. אז כמובן, אם אתה רק מדבר משיח, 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 אז חושבים שאתה הזוי. צריך לדבר, או מעשי, ארץ ישראלי, פוליטי, ובסוף משיח. אבל מה אתה אומר? משיח היום, משיח היום. המשיח יגיע היום, המשיח יגיע, יגיע, יגיע. אז אתה, אנשים כבר לא מאמינים לך. לא. אנחנו מדברים דברים הגיוניים, צבאיים, כלכליים, ארגוניים. ובסוף אומרים, נכון. וזה מבין המשיח. עוד שאלות? אין. טוב, עד כאן. העבירו את כל הישיבה לפה? איפה את...